פרשת אחרי מות קדושים. בפרשת אנחנו נתרכז בעיקר בפרשת אחרי מות וגם כמה פסוקים מפרשת קדושים. כמעשה ארץ מצרים אשר ישבתם בה לא תעשו, וכמעשה ארץ כנען אשר אני מביא אתכם שמה לא תעשו, ובחוקותיהם לא תלכו. אומר רש"י במקום, מדייק מהמילים שכתוב כמעשה, מגיד שמעשיהם של מצרים וכנעניים מקולקלים מכל האומות, ואותו מקום שישבו בו ישראל מקולקל מן הכל. המקור של הדברים של רש"י זה בספרה, ושם מובא שהאומה המקולקלת ביותר, עם התומה הגדולה ביותר, עם הזוהמה הגדולה ביותר, הייתה מצרים. הדור המזוהם ביותר במצרים היה הדור שבו השתעבדו ישראל במצרים. והמקום המזוהם ביותר במצרים היה גושן, שזה המקום שהתיישבו בו ישראל. כנ"ל הכנעניים. הכנעניים זאת הייתה האומה המזוהמת ביותר. הדור שבו בני ישראל נכנסו לארץ היה הדור המזוהם ביותר בכנעניים, והמקומות שהתיישבו בהם ישראל בארץ היו המקומות המזוהמים ביותר. ככה האומה הכנענית והמצרית. לכאורה אין שום הבדל ביניהם. קודם כל, שאלה ראשונה, למה הקדוש ברוך הוא מפגיש אותנו עם עמים הכי מזוהמים שיכול להיות? על השאלה הזאת עונה המהר"ל תשובה עקרונית שהוא חוזר על עצמו בהרבה מקומות. תמיד אנחנו יודעים שהטומאה, איפה היא מנסה להידבק הכי חזק? בקודש. תיקח גוף של יהודי, גוף של בהמה, ואחרי שהבהמה מתנבלת, כנ"ל גוי אחרי שהוא מתפגר, הם הרבה פחות מאים מאשר גוף של יהודי. גוף של יהודי מתמה באוהל, גוף של גוי לא מתמה באוהל. למה? אומר לך אור החיים הקדוש, לאן הזבובים באים יותר? לדבש או לדבר מקולקל? יבואו יותר לדבש. כך הם הדברים. אותו דבר אנחנו רואים בירושלים עיר הקודש, לאן התנקזו כל הדתות, לאן כולם מנסים לחתור למגע? לקודש פנימה, לעיר העתיקה, מקום המקדש, לשם הטומאה מנסה להגיע. זה תשובה עקרונית למה הקדוש ברוך הוא משעבד אותנו תחת אומות מקולקלות, הכי מקולקלות. אבל אני רוצה להתעסק בשאלה אחרת. לכאורה רש"י, שמקור הדברים שלו הם בספרה, לא מחלק בין הכנעניים לבין המצריים. אבל ביחס שהתורה מדריכה אותנו ומצווה אותנו, אנחנו רואים יחס שונה לחלוטין למצרי מאשר לכנעני. על המצרי כתוב, מה כתוב על מצרי? לא תתאב מצרי, כי גר היית בארצו, מקור מספר 4, ואומר לך הראש בפירושו על התורה, שזה לא רק עניין של לא להרחיק, אלא זה אפילו עניין של לקרב. אומר לך הראש, אף על פי של הסוף שיעבדו בכם, לא תתעבנו, כי גר היית בארצו, והיטיבו לכם בראשונה, ויש לכם לקרבו. אנחנו רואים יחס יחסית חיובי למצרים, נכון שעד דור רביעי לא יבואו הנה, אבל אחרי זה יכולים כבר לבוא. לעומת זאת, מה כתוב על הכנעניים? לא תחיה כל נשמה, אל תשאיר להם זכר. המציאות היחידה שבה אתה יכול להשאיר כנעני כשאתה נכנס לארץ, מה זה, איזה מציאות זו? רק אם הם באים להיות עבדים תחתיכם. אם הם לא באים להיות עבדים, אתה לא משאיר אותם.
נשאלת השאלה, מה ההבדל בין הכנעני לבין המצרי? הרי ראינו שהספרי לא מחלק. שניהם היו מקולקלים. הדור ששיבד את ישראל היה מקולקל מכל הדורות, והמקום שבו ישבו ישראל היו המקום הכי מזוהם. הספר כביכול מחבר בין שתי האומות האלה. עד כאן השאלה, ואני רוצה להתחיל לענות תשובה מאוד יסודית מהמהר"ל בעניין הזה, נקודה שהמהר"ל חוזר עליה פעמים רבות. אומר המהר"ל דבר כזה, אני אגיד את הדברים בעל פה. המהר"ל מדבר הרבה פעמים על מושגים של חומר וצורה. מה זה חומר וצורה? כדי שנבין את הדברים אני אביא את המשל בצורה הכי פשוטה. יש לנו פלסטלינה, מכירים פלסטלינה של ילדים? כשאתה קונה ערכת פלסטלינה, אתה מקבל ביחד עם הפלסטלינה גם צורות. צורות של צב, צורות של ברווז, צורות של תרנגולודו, לא יודע מה אתה מקבל שם, אבל צורות. מה עכשיו הילד צריך לעשות? הוא צריך לקחת גוש פלסטלינה ולקחת את הצורה וללחוץ בלחץ על הפלסטלינה, והנה הוא שואל אותך, אבא, מה אתה רואה פה ומה אתה עונה לו? אתה לא עונה לו פלסטלינה, מה אתה עונה לו? אני רואה פה צו? זאת אומרת, הצורה היא המהות של הדבר, והחומר כשמו כן הוא החומר. לצורך העניין, בגוף האדם, האדם מורכב מגוף ונשמה. הנשמה היא הצורה, הגוף הוא החומר. וכל השאלה, מי שולט על מי? המצריים הם היו חומר. המצרים הם עם בהמי, ממתת שערי תומה. ועם ישראל הוא צורה. המפגש ביניהם, זה נכון שהחומר של המצריים לא כל כך מתאים לצורה של ישראל, אבל כן יש יחס ביניהם. מה היחס ביניהם? זה יחס של חומר וצורה. הכנעניים לעומת זו, אומר המהר"ל, הם צורה. הם צורה כמו ישראל, ונמצא שאין לנו שום יחס בין עם ישראל שהוא צורה לבין הכנעניים שהם צורת מאה. זה הכל סותר. זה לא כמו המצרים שיש קשר בה על ידי זה שהוא חומר והוא צורה, אלא זה התנגשות של צורה וצורה. אז נו, אחרי כל הסיסמאות שאמרתי פה, איך זה מתקשר אלינו? מה זה הכנענים עם צורה? מה זה הכנענים עם צורה? אומר הרב קשתיאל על בסיס המהר"ל דבר נפלא. אם אנחנו נתרגם את המילה צורה למושגים שאנחנו מכירים, אנחנו נקרא לצורה אידיאולוגיה, ולחומר אנחנו נקרא סתם. למה אני עושה ככה? כי אין לי כוח, זה לא משהו מהותי פה. יש אנשים שמקלקלים את מעשיהם מתוך מה? מתוך אידיאולוגיה. היוונים, תרבות יוון, זה היה עניין אידיאולוגי להפוך את כל המשמעות של הגוף, להפוך אותו לנושא העיקרי שבמציאות. זה היה אידיאולוגיה שלמה. אנחנו בחנוכה מדברים הרבה פעמים על העניין הזה שהיוונים נלחמו במה? הם לא נלחמו בגוף, הם נלחמו בצורה, הם נלחמו במהות. היה שיעבוד הנשמה בתקופה של היוונים. למה? כי הגוי, יש עמים שכל העניין שלהם זה להילחם במהות של ישראל. זה חומריות אידיאולוגית. איך הרב קשתיאל קורא לזה? הוא לא נכנע ליצר, הוא סוגד ליצר. כשאנחנו מדברים על כנענים, מדובר פה בסגידה ליצר. זה עולם אחר לגמרי. בין קנייה ליצר לבין סגידה ליצר. המצרים זה קנייה ליצר, זה לא סגידה ליצר. מה היתרון שיש על המצרים מאשר על הכנעניים, לפחות ביחס לישראל? היתרון הוא שכשמישהו הוא חומרי ובהמי, כי סתם אין לו כוח, אתה תעבוד איתו בצורה נכונה, יש מקום לתקווה שיבוא שיפור, שיבוא תיקון. לעומת זאת, כשמישהו פגום במהות,
באידיאולוגיה שלו, לשנות אותו, זה כבר כמעט בלתי אפשרי. אנחנו הרבה פעמים מדברים בשיעורים, שכשבא בן אדם ואומר, שמע, הלוואי והייתי שם, אבל אין לי כוח. עם אמירה כזאת, זה לא בסדר, אבל הרבה יותר קל להתמודד איתה. יש אנשים, אתה שואל אותו, תגיד, למה אתה לא דתי? למה אתה לא דתי? הוא אומר, שמע, אני מעריץ אתכם. אבל אני לא שמה. שמע, בן אדם כזה, יש עוד סיכוי, יש הרבה סיכוי. המהות שלו היא נקייה, היא תאורה. הוא אומר, זה נכון, באידיאולוגיה אני מסכים איתך. רק יש לי עכשיו קושי. בסדר, הקדוש ברוך הוא לא מתרגש מקשיים. יש לך קושי. בסדר, לאט לאט נעשה תהליך. בעזרת השם יבוא שינוי. אבל כשאתה בא בן אדם, ואתה רואה ואומר, תגיד, למה אתה לא דתי? דתי? כל הדת זה דבר סנוי, זה דבר משוקץ. אני מתאהב, אני אתאיסט, אני לא מאמין. אין דבר כזה. זה כבר סיפור, להתעסק עם אנשים כאלה, זה כבר סיפור אחר. זה חבלה. זה סיפור אחר כבר. הם, יש לנו, בעם ישראל, יש לנו את הפריפריה, קחו דרומים, צפונים, ויש לנו את המרכז, תעזבו תל אביב, שלשם מתנקזים הרבה חבר'ה שבאמת לא יודעים מה הם רוצים מעצמם. אבל אתם מבינים מה אני מדבר. הגרעין הקשה נמצא במרכז, איתו עזבו. בואו נתעסק קודם עם הפריפריה. יש שם כל כך הרבה אנשים שמחבבים את הדעת, רוצים, הרבה יותר קל לעבוד איתם. הרבה יותר קל. אני חושב שעוד מעט נראה שבתוך העניין, אין יהודי שהוא מאוס באידיאולוגיה. אנחנו נגיע לזה בהמשך. אבל לפחות זה מסביר לנו, קודם כל אנחנו מבינים את היחס השונה, למה התורה מקרבת, או לפחות לא מרחיקה את המצרי. כי היא אומרת, באה התורה ואומרת, למה הקדוש ברוך הוא הביא את היכולת להשתבד במצרים? הקדוש ברוך הוא ידע שתהיה השפעה על עם ישראל. הרי עם ישראל כמעט הגיע לממתת שערי תומה. אבל כל עוד ההשפעה היא ברמת החומר, ולא ברמת האידיאולוגיה, נעבור תהליך, תוך 50 יום לאן הגיעו? הגיעו למעמד הר סיני, הגיעו לטהרה הכי גדולה. אבל להשתעבד תחת כנענים זה בלתי אפשרי. כי כשאתה משעבד תחת הכנענים, אתה פוגם בצורה של ישראל. ולתקן את הדבר הזה, זה כבר משימה מאוד מאוד קשה, אולי אפילו בלתי אפשרית. ולכן עם ישראל מצטווה בכניסה לארץ, לא תחיה כל נשמה. המפגש עם תרבויות זרות, כשאתה נפגש עם תרבות זרה, שהיא תרבות חומרית אידיאולוגית, זה דבר מסוכן מאוד, ולדבר הזה הקדוש ברוך הוא לא נותן יד, ולכן לא תחיה כל נשמה. פרשת שבוע גם שלנו, העניין הזה של ארץ ישראל. ארץ ישראל מקיאה את מי שלא שומר את החוקים ואת המשפטים. כך כתוב לפחות. אומר לך רש"י, משל לבן מלך שהחילו דבר מאוס שאין עומד במאב אלא מקיאו. אני במקור 8. כך ארץ ישראל אינה מקיימת עוברי עבירה. מה? נכון. אומר רבי ירוחם, ארץ ישראל זו נחלת השם, כמו שכתוב, ארץ אשר עיני השם אלוקיך בא. היא כדמיון הבן מלך, היא הבן מלך. ארץ ישראל היא בן מלך. וכשאתה מכניס בה עכשיו, מאמין האנושי, אנשים שמתנהגים בצורה טמאה, זה לא שארץ ישראל מענישה אותם. יש לה רפלקס הקאה. רפלקס, היא פולטת אותם החוצה, אין מה לעשות. פרשת קדושים, מה נאמר לנו? ויתם לי קדושים כי קדוש אני השם, ואבדיל אתכם מן העמים להיות לי. מה זה ואבדיל אתכם מן העמים להיות לי? אם אתם מובדלים מהם, הרי אתם שלי. ואם לאו, הרי אתם של נבוכדנצר וחבריו. אומר רבי ירוחם, כל העניין של הגלות זה לא סתם עונש. העניין של הגלות זה גירוש שילוח מעט פני השם. ולמה?
אומר פה רבי ירוחה, הוא מביא את הפסוק, בנים שגלו מעל שולחן אביהם, דברי חז"ל, בנים שגלו מעל שולחן אביהם, ובאומרנו מפני חטאינו גלינו מארצנו, הכוונה היא ככה, כי מפני חטאינו נבדלנו מן הקדוש ברוך הוא, ומזה בא הגלינו מארצנו, זה תוצאה טבעית של מפני חטאינו, גירוש מאת פני השם. סוד הגלות, דילגתי לאחרי שלוש נקודות, סוד הגלות הוא מפני שאתם נבדלתם מהיות שלי. אנחנו צריכים להחליט באיזה מחנה אנחנו. במחנה הקדוש ברוך הוא, או במחנה נבוכדנצר. וארץ ישראל אומרת לך, אם אתה במחנה של השם, אז אתה בבית השם. ואם אתה במחנה נבוכדנצר, אז תלך להיות בבית של נבוכדנצר, לא פה. אבל על האמירה הזאת שארץ ישראל מקיאה, יש שאלה גדולה. קודם כל, בוא נפקח את העיניים. רוב עם ישראל היום אינם שומרי תורה ומצוות לצערנו. לפחות בצד הנגלה. בצד הנגלה. בינתיים עוד לא הגענו למצב שאנחנו רוב. שנים רבות המצב היה הרבה יותר גרוע מהיום. מה זה רוב? יהודים בארץ? כן. רוב יהודים, לא, יש יהודים, אבל לא רובם שומרי תורה ומצוות. יותר, לעת אתה, נכון? לעת אתה. אני לוקח את הצד ההוא, מי שלא, הוא לא יהודי באמת, אז הארץ מקיאה אותו. אז כל אלה שכאלה... אני רגע רוצה לקחת את המשפט שציון אמר לא יהודי באמת. בואו נחכה רגע, אני אתמקד במשפט הזה. יותר מזה אני רוצה להקשות עוד יותר, על מה שכותבו שהארץ מקיאה אותנו, משל לבן מלך, שאתה מכניס לו דבר מאוס והוא מקיא, יש מדרש באיכה רבה שכותב דברים הפוכים לחלוטין לכאורה. אומר המדרש במקור מספר 12, זכור תזכור ותשוח עליי נפשי, תני רבי חייא משל למלך שהלך לחמת גדר ונטל בניו אמו, פעם אחת הקניתו ונשבע שאין נוטלן אמו, אמר המלך נמאס לי, תשמעו אתם מחוץ למסגרת, אתם חפרתם לי כבר, שיגעתם אותי, לא מסוגל יותר, כשאני יוצא לנופש, אני משאיר אתכם אצל הסבתא. תנו לי לצאת לנופש, תעזבו אותי במנוחה. כך אומר המלך. יצא לנופש עם אשתו. הלך לצימר, שמעתי צימרים נפתחים ביום ראשון. צימרים נפתחים בעזרת השם, אפשר לצאת עכשיו לצימרים. יצא עם אשתו לצימר. וגם מלונות. בחמת גדר. גם מלונות. ציון, קח פה את הכולל למלון, עכשיו זה מאוד זול. לקח את אשתו לצימר בזה. הלך לשם שקט. העסק שקט. למי הוא מתחיל להתגעגע? ילדים. תשמע, ילדים עולים על הראש, יורדים מהראש. תכלס, מעסיקים אותי כל היום. אני יושב פה עם אשתי עכשיו בצימר. יום יומיים, שלושה ימים נחמד. תשמע, יאללה, קצת רעש, רוצה קצת בלגן. התחיל להתגעגע לילדים שלו. מה הוא הולך לעשות? הולך, אומר חבר'ה, הלוואי היו בנעימי, אף על פי שמקניטים אותי, שיתאפסו לי על הראש, שישגו אותי, זאת עשתה בחיתול, וזה עכשיו צריך שינקו לו, וזה צריך שישבו איתו בזום, עם השיעורי בית באנגלית, וזה צריך עכשיו שנלמד איתו איזה דף גמרא, בקיצור, טירוף, תלמי לי את הטירוף הזה לתוך הבית. אני רוצה את הטירוף. רוצה את הטירוף הזה, לפחות מסיח את דעתי מיש ימום. טוב, מה המשל פה? אומר לך המדרש, אמר הקדוש ברוך הוא, הלוואי היו בניי מי, כמו שהיו במדבר, אף על פי שמלינים עליי. יאללה, שיתלוננו. ריבונו של עולם ישב פה בארץ, אחרי שגלו מארץ, יהיו לו את הכנענים האלה, אמר, בוא, מתחיל להתגעגע לקינדרלך שלי. אני רוצה את הקינדרלך. אבל ריבונו של עולם, אתה לא זוכר מה היה? ביקשו, נתת מים, התלוננו. אחרי זה רצו סלב, התלוננו. איזה, שיתלוננו! שיבואו עם כל התלונות שלהם, אני רוצה אותם פה, את הקינדרלך שלי, עם התלונות. כמו שהם, תעזוב. שלא, לא רוצה עכשיו משהו אחר. זה מה שאני רוצה. את הקינדרלך שלי לידי. זה המדרש? רגע, רגע, איפה נעלם האמירה הזאת שהארץ מקיאה אותנו כשאנחנו לא מתנהגים יפה? הוא שואל הרב טייכטל במשנה שכיר, מקור 13, וזה המדרש, הוא פלא מאוד.
איך יצפה הקדוש ברוך הוא על זה שיהיו בניו עמו בארץ ישראל, אף על פי שמתמין אותה? הלא אין הארץ סובלת אותם באופן כזה אם יתמו אותה, נכון? הרי זה רשי על הפרשה שלנו, ראינו את זה. והוא מתרץ תירוץ נפלא, תירוץ שמחבר אותנו בדיוק לרעיון שאמרנו קודם. אומר הרב טייכטל, יש הבדל, אני חושב שזה מה שציון התכוון, לא יודע אם הוא יודע שלזה הוא התכוון, אבל זאת הייתה הכוונה של הדברים. יש תומעה שנובעת מתוך אידיאולוגיה. באים אנשים, אומרים, אני מתוך אידיאולוגיה מתנגח בתורה, מתנקר לתורת ישראל, לא רוצה את הדבר הזה, מתאב את הדבר הזה, ויש שחוסר קיום מצוות שנובע מתוך חוסר ידע, נובע מתוך זה שהם לא נפגשו עם הדבר הזה, או נובע מתוך סתם חולשה של בן אדם. תינוק שנשבע. אני לא רוצה רק תינוק שנשבע. כל אדם שאימו יהוד, כל מי שנולד אישה יהודית. אני לא רוצה להשאיר את הדברים בתינוקות שנשבו, אני רוצה להשאיר את זה אפילו ברמה של דתל"ש. יש אנשים שפרקו עול, יצאו החוצה, לא כי הם מתנקרים לדת, כי הם נסחפו. זה לא בסדר. אנחנו לא מעודדים פה חזרה בשאלה עכשיו בשיעור הזה. אני רק בא ואומר שהארץ לא מקיאה. לא, אומרים שלשנות אנשים מבוגרים זה כמעט בלתי אפשרי. אז בסדר, אז גם לכיוון הזה, זה לטוב ולרע. גם לשנות לכיוון לא טוב, אי אפשר לשנות אנשים מבוגרים. ואנחנו תמיד מאמינים שכל עוד הנר דולק, אפשר לתקן. לכן אני מעביר פה שיעור של מוסר בכולל המבוגר, אני חושב, בגב ההר. אולי בשומרון כולו, אני לא יודע, פנחס. בשורה התחתונה, אפילו אותם אנשים שיש לנו בפוליטיקה, שכביכול כל היום מתנגחים בדת, אני אומר לכם שבתוך או בתוך זה לא נובע משנאת הדת. הם רוצים, תן לי את הספייס שלי, תן לי את המקום שלי, אל תעיק עליי עם החוקים שלך. לא חושב שזה נובע משנאה. הארץ לא מקיאה אנשים כאלה. הארץ מחכה בסבלנות, ובא הקדוש ברוך הוא ואומר, אני רוצה גם את הקינדר לחיילה פה. ייקח זמן, בסופו של דבר, כולם יחזרו בתשובה. אבל כל עוד אנחנו לא מדברים על, על, על חילון, ועל משיכה לחומריות שנובע מתוך אידיאולוגיה, התיקון בו יבוא. הארץ מקיאה, כשזה נובע מאנשים שהם אידיאולוגים, אידיאולוגים בדבר הזה, את זה הארץ לא מוכנה לסבול. כי לתקן אנשים כאלה, זה כבר דבר שהוא מאוד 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 קשה. אני רוצה רגע להגיד איזה מסר פנימי שיש לנו בעבודת יום הכיפורים, בשני הסעירים, שזה פרשת אחרי מות. הסעיר, יש לנו שני סעירים. סעיר לשם וסעיר לעזאזל. בסעיר לעזאזל כתוב דברים שלא כתוב באף מקום. הלשון היא לשון מיוחדת לסעיר לעזאזל. מה כתוב שם? ונתן אותם על ראש הסעיר ושילח ביד איש איתי המדברה. את מה הוא נותן על ראש הסעיר? את מה הוא נותן? הוא נותן את כל פשעי ישראל על ראש השעיר. אומר הרמב"ן במקום, ונתן אותם על ראש השעיר, לא נאמר, לא בפרו של אהרון, לא בשעיר החטאת של שם, ולא בשום שמיכה שבקורבנות כלשון הזה. למה? מפני שהקורבנות הם לרצון על אישי השם, ואינם מרצים ומחפרים. אבל זה שאינו לשם, והמקבלו אינו מחפר, מי מקבל אותו? הסמ"מ. הסמ"מ מקבל אותו, נכון? זה שאינו לשם, והמקבלו אינו מחפר, ולא מרצה, אינו אלא נושא עוונותם. ועונה אמן בעל כורחו. זה מתנה לסטרא אחרא אנחנו נותנים. בשעיר לעזאזל. ובהיות ישראל נקיים מכל חטא ופשע, הוא יישא חטאתם. מה זאת אומרת? מה זה המשחק הזה שבא הכהן מתוודה על כל חטאות בני ישראל על הראש של השעיר? יופי, עם ישראל עכשיו כל העוונות שלכם למי עבר?
לסעיר המצ'וקמק הזה. עכשיו לוקחים את הסעיר, משלחים אותו שמה, בער, הוא מתפוצץ, ברוך השם, עם ישראל נקי מעבירות. מה זה המשחק הזה? אומר הכלי יקר, הוא משלים לנו את התמונה של הרמב"ן במקור 16. הוא אומר, בשורה התחתונה, מי מסית אותנו? מסית אותנו כל הזמן היצר. באמת האבונות שייכים לנו או לא שייכים לנו? האבונות לא שייכים לנו. אילו לא היה את יצר הרע, לא היינו חוטים. יוצא, האבונות הם חיצוניים לנו. זה אולי בצד הפרקטי המעשי התנהגנו לא יפה. אבל בפנימיות, נשמה שנתת בי, תאוריי, אני לוקח את כל האבונות האלה, שם על ראש הסעיר, אומר לו כל טוב שיהיה לך. תהנה, תהנה עם כל האבונות, זה הכל שלך, זה לא שלי. יש פה אמירה מאוד עמוקה, שיש הבדל אם בן אדם חוטא בצד החיצוני והפנימיות שלו תאורה, לבין אם אדם חוטא בפנימיות שלו גם. זה בדיוק ההבדל שאנחנו כל הזמן מדברים. האם החטאים נובעים מתוך אידיאולוגיה, מתוך טשטוש הצורה, כמו שאומר המהר"ל, או החטאים נובעים מתוך חולשה. אני חוזר עוד פעם ומדגיש, אנחנו לא סמינריון פה לעידוד חטאים. אנחנו לא פותחים פה סמינריון לעידוד חטאים. אני רק אומר, מה היכולת לתקן, כשהחטאים נובעים לא מתוך אידיאולוגיה, זה הבדל אחר לגמרי, מאשר חטאים שנובעים מתוך אידיאולוגיה. אני רוצה להתקדם עם היסוד הזה, ולקחת את זה עכשיו לכיוון הפוך. יש אידיאולוגיה שאידיאולוגיה רדודה. זה שיעבוד לגוף מתוך אידיאולוגיה. זה תרבות יוון שראינו. וראינו שלנו, עם ישראל, אנחנו מאוד מאוד צריכים להיזהר מתרבות רדודה אידיאולוגית. גם מתרבות רדודה לא אידיאולוגית צריך להיזהר, אבל במחשבה של כמה יהיה קשה לתקן, תרבות רדודה אידיאולוגית היא תרבות הרבה הרבה יותר קשה. אבל ניקח את הדברים למקום הפוך. אידיאולוגיה שכביכול אדם שואף לרמה מוסרית מאוד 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 גבוהה, טרם זמנו. ובואו נראה כלפי מה הדברים אמורים. אחת המצוות שמובאות בפרשה שלנו, זה מצוות כיסוי אדם. ואיש איש מבני ישראל, ומן הגר הגר בתוכם אשר יצוד ציד חיה או עוף, אשר יאכל ושפך את דמו וכיסהו באפר. אומר הרב קוק בחזון הצמחונות, שכדי להכשיר את הרושם של התוצאה המוסרית באחרית הימים, הרי באחרית הימים, הוא אומר הרב בחזון הצמחונות, אנחנו לא נאכל בשר. אני מאמין שיש הרבה אנשים שמה יגידו עכשיו? אז תשאיר אותי לא באחרית הימים. תשאיר אותי בימים בלי האחרית. אין בשר, לא מתפקד. אמרו לי שרמי לוי אמר שמהקורונה המחירות עלו ב-35%. של מה? יהודי של אוכל. יהודי אתה משאיר אותו בבית, כל מה הוא עושה כל היום? אוכל. אנשים עלו, 10 קילו, היה לנו גם פסח וגם קורונה, זה שילוב הכי קטלני שיכול להיות. אתה הופך להיות חבית נפץ. זה לא הסיפור המרדכי. מה? אלף יהודים חזרו מחול. בשורה התחתונה, עם ישראל אוהב בשר. אומר לך הרב, תדע לך לעתיד לבוא. במרוקאי יש שני קיורים. אומר לך הרב לעתיד לבוא. לעתיד, חבר'ה, בואו תנו לי להתקדם. לעתיד לבוא, אנחנו לא נאכל בשר. באה התורה ואומרת לנו דבר כזה. לא, בשר תאווה, בשר תאווה. קורבנות יהיו, אל תדאג. את הקורבן פסח אתה תמשיך. שגם קורבנות, הרמב״ם. כן, הרמב״ם. אבל הרבה ראשונים חולקים. בואו נעזוב את זה רגע. אומר לך הרב זצ"ל, תדע לך שהתורה השאירה לך כל מיני חלונות כדי להראות לך לאן אתה שואף, לאן אתה צריך לשאוף. בעניין הזה של שחיטת בהמה, אתה תשחוט את הבהמה בצורה שהיא תסבול הכי פחות. אתה תכסה את דמה, אותו ואת בנו, לא תשחט ביום אחד. למה? את
אתה צריך לדעת שגם לבהמה יש רגשות. כיסוי אדם, אומר הרב, כיסוי אדם זה להראות, אדוני, אתה חושב שאתה שולט על החיה? דרך אגב, יש הבדל בין בהמה לחיה ועוף. חיה ועוף, יש מצוות כיסוי אדם. בהמה אין, למה? בהמה זה בעל חיים שהוא נמצא לידך, הוא קנוע אליך. השליטה שלך עליו היא הרבה יותר גדולה. לעומת חיה, שהיא הרבה יותר נמצאת בחוץ, היא נמצאת במרחבים. אתה הרבה פחות שולט. אתה צריך להבין, לעתיד לבוא, המציאות תחזור למצב כמו שלפני חטא האדם הראשון. מתי יתירו לאדם הראשון לאכול בשר? רק אחרי... אחרי נוח, אחרי המבול. כשהמין האנושי הציל את הבעלי חיים, התירו לו לאכול אותם. אבל בבריאה הראשונית, על אדם נאסר לאכול בעל חיים. ולדבר הזה אנחנו נחזור. מה בעצם הרב אומר פה? הרב אומר לך פה, התורה באה ואומרת, אמרתי לך, לעתיד לבוא כולם יהיו אשכנזים. אנחנו אשכנזים עכשיו אוכלים פחות בשר, כי אנחנו שייכים לעתיד לבוא. העניין הזה הוא עניין מאוד מאוד חשוב, מה שבא הרב כותב פה. הרב אומר לנו בעצם שהתורה, מה באה לומר לנו? התורה מחנכת אותנו לשאוף גבוה. היא רוצה לחבר אותנו לשאיפות, אבל היא אומרת לנו באופן חד משמעי, תשאף, אבל עכשיו אל תנסה לחיות למה שאתה שואף. שאיפה וחיים זה שני דברים שונים. אני שואף להיות צדיק, אבל מה קורה לבן אדם ששואף להיות צדיק, והוא מנסה לחיות כמו צדיק עכשיו? זה יביא לו המון קלקולים, כי הוא לא נמצא במדרגה, הוא לא שייך לשם עדיין. הרב זצל באגרות כותב איגרת לבן שלו, לרב צבי יהודה, ומה הוא כותב לו שם? על דבר אכילתך, עיקר כוונתי שתדגדק יפה יפה, אם לא תגרום מניעת אכילת בשר חלילה, שום רפיון כל דהו בהתפתחות האומץ הגופני והנפשי. אומר לו הרב, מה אתה עכשיו רוצה להתנזר מאכילת בשר, כי יש איזה אידיאל כזה? יש איזה שאיפה? רגע, תבדוק מה זה עושה לך ללימוד. מה זה עושה לך לתפקוד היומיומי? חסר לך ויטמינים עכשיו? אתה צריך חלבונים? אתה לא יכול לוותר על הדבר הזה. אנחנו עדיין לא נמצאים שם. יש אנשים שמנסים לחיות, לקחת את המציאות, לגרור את המציאות למצב האידיאלי, כשהמציאות עוד לא מוכנה לכך. אומר לך הרב, אתה יודע מה הייתה התוצאה? אם עכשיו היינו חיים, אם היינו מנסים ליישם את חזון הצמחונות כאן ועכשיו, אומר הרב, התוצאה הייתה קניבליזם. לשם היו הולכים הדברים. כי כשאתה לוקח אידיאל שעדיין לא שייך למציאות, ואתה בצורה טוטלית מתמסר לאידיאל הזה, אני הייתי, היינו בנופש שנה שעברה, באיזה מקום. בקיצור, שם במקום היה את הצימרים, והיה גם רפת שם ליד. הלכתי, לקחתי את הילדים, קצת להסתכל ברפת, איך נראית פרה, ולהודות להשם שלא עשה לי בהימה. אנחנו הולכים לשם, ופתאום אני רואה אמא עם עוד ילדה שמסתכלת שם. ובקיצור, היא מגיעה ואומרת, פתאום מתחילה לנבוח עליי, כאילו אני לא יודע מה עשיתי לה. אתם, הדתיים, מתירים לשחוט בהמות. תראה איך הם חיים פה הבהמות, בתוך הצועה שלהם. בושה וחר... שפכה עליי קיתונות, אני לא התחלתי לדבר. השנאה שאני ראיתי בעיניים שלה כלפיי, זה כאילו אני חטפתי לה את הילד. אני מרוב שוק והלם, על אישה שלא מכירה אותי בכלל, נתנה לי כזה מי שברח, אני לא יודע, אני ויידום. אני עדפתי לשתוק, אמרתי, כל מילה שאני אגיד עכשיו תשמש נגדי. אסור לדבר. הסתכלתי ככה, לפעמים חייכתי, לפעמים הורדת עד שהגברת נרגעה, ופשוט נעלמה משם. אבל השנאה שאני ראיתי בעיניים, הסבירה לי היטב למה הרב מדבר. נקודה ראשונה, כשאתה מנסה לגרור את המציאות למקום שהיא עוד לא שייכת אליה, אתה אוטומטית מפתח שנאה,
לכל האנשים שלא חושבים כמוך. זה הדבר הראשון. הדבר השני, כשאתה, אנשים לפעמים מתמסרים באופן טוטלי לאיזה רעיון ומתעלמים מכל מה? מכל הסביבה. תבדוק האם המציאות שייכת לשם או לא שייכת לשם. הטוטליות הזאת היא מאוד מאוד מסוכנת. אנחנו, התורה מחנכת אותנו למה? התורה מחנכת אותנו לאחדות מציאותית. אתה תמיד צריך לשאוף, אבל תמיד אתה צריך להיות קשוב למה? לאיפה המציאות נמצאת. איפה אנשים נמצאים? כשאתה מנסה לגרור בכוח, זה לא יעבוד. זה נכון גם בהקצנה דתית. לא רק בצמחונות. כשאתה חי בתוך ציבור, שכרגע המדרגה הרוחנית שלו, המדרגה הדתית שלו נמצאת במקום X, אתה לא יכול להנחית עליו בכוח עכשיו תביעה של התנהגות מאוד מאוד גבוהה כשהוא לא שייך אליה. אתה צריך להתקדם איתו כמה כמה, בהדרגתיות. אתה לא יכול בבת אחת. זה מה שאנחנו קוראים תהליכים. דיברנו על זה בשיעור שעבר, העניין הזה של קום המדינה. אנחנו רוצים מדינה עם צביון דתי, רוצים, אבל הדבר הזה לוקח זמן. זה תהליכים. אתה לא יכול בכוח לגרור את כולם למקום הזה כשהם עדיין לא שייכים אליו. צריך לבדוק מה כן ומה לא. דיברנו בזמנו על הסטטוס קוו. למה דווקא את אלה? למה ויתרת על כל כך הרבה דברים? לא ויתרנו. אבל זה כרגע הדבר שהיה אפשר להגיע להסכמה והבנה בכל המגזרים שיש בעם ישראל. בואו נראה את הטוטליות הזאת, ההתמסרות לאידיאל כביכול, עד כמה הוא יכול להיות מסוכן. יש אידיאולוגיה בארצות הברית. כן. יש לנו אחת המצוות, אחת המצוות, וסרט לנפש לא תדנו בבשרכם, וכתוב את קעקע לא תתנו בכם, אני אשם. כשהיה מת, אומר רשי, מסביר רשי, כן דרכן של אמוראים, להיות מסרטין בשרם כשמת לאמת. לכאורה מרה, אתה כל כך מתחבר לשכול ולאובדן ולכאב, עד כדי כך שאתה אפילו פוצע את עצמך. אומר לך הרב באורות הקודש, תקשיבו מה הרב כותב. אומרים טוענים נוטים להסתה. האלילות עזיזה היא בהבלטת רשמי החיים, בהבעת הפרטיות, אנחנו תכף נסביר את הדברים, בחדירה אל היופי ואל העשירות הגוונית, האחדות האלוקית מטשטשת את הכל. יש כאלה שטוענים שהאחדות האלוקית מביאה לטשטוש החיים. למשל, תן לי עכשיו להתחבר כל כולי לכאב. אני רוצה לשרוד בעצמי, אני רוצה לפגוע בעצמי, כי כך אני מבטא את הפרידה, כמה קשה לי הפרידה מהנפטר. התורה באה ואומרת לך, אדוני סליחה, לא, אתה לא תשרוד את עצמך, יש גם חיים. אז רגע, מה חיים עכשיו? אני פה מתמודד עם שכול, אני עכשיו לא עסוק בחיים, אני עסוק במוות. כשאתה בא, שנייה, כשאתה בא ואומר לי, אתה צריך להתייחס לחיים, אתה לא נותן לי להתחבר לשכול. בוא תרפה, דבר איתי עוד שבוע. דבר איתי עוד שבועיים, אני עכשיו רוצה. התורה לא באה, התורה באה ואומרת לא. אתה לא מתחבר עוד שבוע, עוד שבועיים. הכל במינונים. האלילות רואה את זה כתשטוש. אנחנו רואים את זה כעבודה אמיתית. עבודה של חיים. באה התורה ואומרת לך, גם כשאתה תהיה בתוך השכול, אתה צריך לדעת שאתה לא יכול להתמסר באופן טוטלי לדברים האלה. אתה חייב תמיד תמיד להיות עם מים פקוחה על מה? על הסביבה, על המשך החיים שלך. תראו מקור 25, הרב קשתיאל. ישנה שחיתות סמויה ברצון להשתקע בחוויה אחת ולהתמסר אליה, בלי להיות ערניים ורגשיים לשאר הצדדים שבחיים. התורה מלמדת אותנו שאנו מוקפים במצוות, במכלול ערכים, שיש תמיד לבחון שלא שכחנו אף אחד מהם.
לשם אנחנו מתחנכים. המוסר שלנו, השואף לשכלל בו זמנית ערכים שונים, שכולם אמת ואמונה באחדות האל. משמעותם חיפוש תמידי אחר המאחד והכולל. זה מה שאמרתי קודם, המציאות האחדותית. אנחנו, עם ישראל, מציין את יום הזיכרון, ומיד אחרי זה עושה מעבר חד ליום העצמאות. אני לא קורא לזה מעבר חד, אני קורא לזה מעבר בריא. עם ישראל זה עם שיודע לזכור, אבל הוא יודע להצמיח כוחות חיים מהזכירה הזאת. יש עמים, או לא עלינו, אדם חווה שכול, כולם יודעים, הגמרא מספרת לנו במועד קטן, סיפור מזעזע, על אישה שאיבדה את בנה, ורבונה היה שכן שלה, וראה שכל יום היא יורד וקונית רבייה של טישו. למה? כי כל יום היא צריכה לנקות את הדמעות, והייתה גורמת רבייה של טישו. אמר לה רבונה, גברת, מספיק, תחדלי מזה. היא לא הקשיבה לו. למחרת, מה הוא רואה? שוב היא קונה רבייה טישו. רבונה בא לה ואומר, תשמעי גברת, אני הייתי עדין איתך, אבל תדעי לך שאם את תמשיכי לבכות, את תצטרכי לקנות שמיניות של טישו, כי יהיה לך עוד שכול בתוך הבית. הגמרא מספרת דבר מזעזע, האישה הזאת קברה את שבעת בניה, ובסופו של דבר קברה גם את עצמה. ומכאן מגיעה הגמרא למסקנה, אל תבכו למת יותר מדי ואל תנודו לו יותר מכשיעור. זה הפסוק ששלמה אומר, הכיצד שלושה ימים לבכי ושבעה להספד ושלושים לגיוץ ולתספורת. מכאן ואילך, אמר הקדוש ברוך הוא, אי אתם רחמנים בו יותר ממני. הכל פה רחמים גדולים. אתם לא רחמנים יותר ממני, תשכחו מזה. וכשאתם נכנסים לתוך השכול ואתם לא יוצאים ממנו, אתם מתמסרים באופן, יש לפעמים הרגשה שאם אני עכשיו לא אכנס כל כולי לתוך השכול, אני פוגע בכבוד המת. אני פוגע בכבודו של הנפטר. וההפך הוא הנכון. אם אתה נכנס כל כולך באופן טוטלי, אתה פוגע בכבוד החי. והתורה מחנכת אותנו ואומרת לנו, וחי בהם ולא שימות בהם. זה גם פרשת שבוע. התורה היא תורת חיים. הטוטליות הזאת, ההקצנה הזאת, היא מסוכנת בכל תחום. גם בתחום דתי, הקצנה דתית היא מסוכנת. למה היא מסוכנת? כי הרבה פעמים תשימו לב שהקצנה דתית מה מביאה? היא מביאה לרמיסת הפרט. אז מה אתה אומר? אל תהיה קיצוני, אל תקיים את כל התורה, ממש לא. אנחנו מחויבים לכל מצווה ומצווה. אבל אפשר לראות אנשים אדוקים בשמירת תורה ומצוות, שהם קיצוניים והם פוגעים בזולת, ולעומת זאת אנשים שהם אדוקים בשמירת תורה ומצוות, וכל הזמן החשיבה שלהם זה על כבוד הזולת. תמיד אני מביא את דוגמה את רב שלמה זלמן נוירבך, שהיה אולי אחד הענקים בשילוב המדהים הזה של שמירה על כל קוצו של יוד ודקדוק במצוות, אבל מתוך מה? מתוך ההבנה שאנחנו חיים בתוך חברה גדולה. אמרתי כבר בעבר שרב שלמה זלמן, איך יצא לנו הקולנועית? מרב שלמה זלמן. הייתה בשכנותו של רב שלמה זלמן אישה נכה. ורב שלמה זלמן אמר, אני לא יכול לראות אותה כל שבת אצלה, זה אבל, היא לא יכולה לצאת מהבית. והוא התקשר לרב רוזן ואמר לו, הרב רוזן, תמצא לי פתרון לאישה הזאת. אני חייב לתת לה פתרון לצאת מהבית. אז הם מצאו את הפתרון. הם מצאו את הפתרון, והכל מתוך מה? מתוך השילוב של דקדוק במצוות, ויחד עם זה, ההבנה שהקצנה יכולה לפגוע בזולת. אז אני לא בא להגיד עכשיו על כל מי שפסק נגד רב שלמה זלמן בעניין הזה, שזה לא בסדר חס ושלום, אבל אני כן מביא את רב שלמה זלמן בתור דוגמה, דוגמה לשמירה, להקפדה, ומתוך הבנה שהטוטליות הרבה פעמים היא מאוד מאוד מסוכנת. את הטוטליות הזאת מצאנו גם בעבודה זרה. ומזרחה לא תיתן להעביר למולך.
מקור 27. עבודת המולך היא עבודה מאוד מסוכנת. מה היא הייתה? לוקחים את הילד שלך, מביאים אותו לכמרים, מדליקים שתי מדורות, הילד עובר באמצע, עד שהוא נופח נשמתו לא יודע למי. נופח נשמתו שם. מה תוך כדי תנועה? מה קורה? מביאים טופים, תרבוקות, מביאים תזמורת עם הגברה. למה? כדי שהאבא לא ישמע את הצעקות של הילד וייכנס לתוך התופת ויחלץ אותו משם. זאת הייתה עבודה. לכאורה, וואו, תראו מה זה. איזה טוטליות. מוכנים למסור את היקר להם מכל בשביל האלוהים שלהם. זה רק מראה את הבלוף הגדול שבעבודת המולך. הקדוש ברוך הוא לא מחפש, לא מבקש מאיתנו להיות טוטליים. הקדוש ברוך הוא מבקש מאיתנו וחי בהם. המצוות שאני נותן לכם זה תורת חיים, זה תורה של מצוות. אנחנו לא עם שמחפש את המוות, אנחנו עם שמחפש את החיים. בעזרת השם שנזכה באמת לחיות בצורה נכונה, לדעת למה צריך לשאוף, להכיר איפה אנחנו חיים, וכל הזמן למצוא את האיזון הנכון בחיים בין השאיפה לבין המדרגה שבה אנחנו נמצאים, וכך ההתקדמות שלנו תהיה מדודה ובצורה נכונה, בצורה אמיתית ובצורה בטוחה. שבת שלום.